יש מגה סיפור ויש מתחתיו פרשות. שתי חקירות על לשכת ראש הממשלה. זה הכל קשור בניסיון להשתלט על הנרטיב. זיוף של פרוטוקולים שנוגעים לאסון השבעה באוקטובר. ליבת המחלוקת בין שר הביטחון לבין ראש הממשלה. ראש הממשלה מפטר את שר הביטחון שלו. האירוע הזה הוא אירוע מטורף. טרפנו כבר, אי אפשר. בסוף הכשרה של חוק ההשתמטות, ובגלל זה מדיחים שר ביטחון, זה פשוט מטורף. אתה לא זורם איתנו עם הקואליציה, אז אנחנו מעיפים אותך, זה הסיפור. ועוד עם מישהו שאין לו את הניסיון הזה, זה לא יעלה על הדעת. באתי לכאן הערב כדי לתמוך בראש הממשלה בנימין נתניהו. דווקא כעת זה הזמן לחזק אותו. ישראל כץ הוא המחליף השימושי, וכן, גדעון סער הוא הסייען. הם מספקים אדם שלנו, אדם של החברים שלנו, של האחים שלנו. באוקטובר הייתי 8 חודשים במילואים, והלכתי עוד פעם ועוד פעם, חצי שנה, חודשיים, אחי, עושה מדהים, עבודה מצד עולה, ברור זה עולה, חושב שבתוך לבנון, והוא נפצע, והוא בעזה, והחטופים. למי רע פה? למי רע פה? תקבע לנו בביטחון, בציניות, על הפוליטיקה שלו. זה לא יכול להיות. בסוף יש כאן הפקרה של החלק המשרת במדינת ישראל. התקופה הזאת תעלה לנו בדם. היא עולה לנו בדם. כאשר ערפל הקרב גדול, כאשר חשיכה ערכית הופפת אותנו, אני נצמד למצפן. יש לי מסר אחד לראש הממשלה.